היי, אני תהילה חכימי, אני כותבת פרוזה ושירה. אני גם מהנדסת מכונות. הוצאתי עד עכשיו 3 ספרים. ובסתיו האחרון הייתי בתוכנית הכתיבה הבינלאומית של אוניברסיטת איווה. לפני ההגשה אני חושבת שבגלל שאני כותבת בעברית והגשה באנגלית, אז תמיד יש חשש שהדברים לא יצליחו לעבור, וגם ממש התרגומים. היה לי חשוב שהטקסט יעבור טוב. חלק מההגשה שלי גם כללה חומרים שהם היו באותו זמן עדיין בעבודה, אז מן הסתם יש את החשש הזה שזה בעצם אנשים ראשונים שקוראים את הטקסט הזה, אז קצת חששתי מזה, אבל זה גם דחף אותי להקדיש בזה את הזמן ולחשוב איך להעביר את הדברים בצורה שהכי משרתת אותי ואת היצירה שלי. אני חושבת שקשה לבחור אחת. בגדול זה המון מפגשים עם סופרים אחרים והשיחה שנפתחת איתם. שיחה שלא הייתה נפתחת אם לא הייתי באותו זמן בדיוק במקום הזה. זה היה שהתארחתי בבית כנסת ב-Iowa City. הם הזמינו אותי להקריא להם שירים והתפילה שלהם, וזה היה ממש לקראת סוף השהות שלי. 10 שבועות את מדברת אנגלית וחושבת באנגלית וחולמת לפעמים גם באנגלית, אז פתאום להיות בבית כנסת, תפילות בעברית, והיה משהו מאוד מאוד עוצמתי בכל החוויה, וגם להקריא להם את השירים בעברית היה משהו מאוד מאוד חזק וחד פעמי. אני לא חושבת שאני יכולה כבר לכמת את כל ההשפעה של זה. אני יכולה להגיד ש בצורה הכי הכי פשוטה זה אפשר לכתוב ספר. הצלחתי לכתוב שם רומן. יש עוד עבודה עליו, אבל הצלחתי לכתוב את הבסיס שלו. אז זה השפעה ברמה המקצועית, אבל גם ברמה האישית, התוכנית והזמן הזה שניתן לי שם, אפשר לדמיין את עצמי כותבת. רק כותבת. ונראה לי שזה המתנה הכי גדולה שכל סופר או משורר יכול לבקש לעצמו. לבחור את הסיפורים או השירים שעוברים הכי טוב לאנגלית ושהכי מייצגים אתכם, את היצירה שלכם ואת מה שאתם כותבים עליו עכשיו. להשקיע זמן ומחשבה בחומרים ובפרויקט סטייטמנט שלכם, ולהשתמש בזה גם בתור כלי בשביל הפרויקט הבא שלכם. לי זה מאוד עזר אחרי זה גם להיכנס לתוך השלב של הכתיבה, עצם זה שנדרשתי לשבת ולחשוב איך לספר על אותו הספר שאני רוצה לכתוב, אז להשתמש בזה גם בשביל עצמכם ולא רק בשביל ההרגשה. בייסבול. הייתי איתם במשחק בייסבול ונדלקתי על זה. משהו כזה, לא, משהו אצילי במשחק הזה. Thanksgiving, אני לא אוהבת תחפושות, אני גם פורים פחות אוהבת. לבן זוג שלי. ולסלט. לסלט גם. הראשון, ספרים. ספרים, כן, ספרים שאת רוצה שיהיו איתך שם.